מכירים את הרגע הזה ככה בסוף ליל הסדר, כולם כזה מסטולים, עייפות, הלומי יין וארבע כוסות, וכל השירים האלה שכולנו מתים עליהם, אחד מי יודע ואחד גדיה, ואני תמיד כל שנה מרגיש ששיר אחד חסר לי, אולי השיר הכי חשוב בליל הסדר. הוא לא מופיע באגדה, אגדה מלאה שירים, מה נשתנה, עבדים היינו, דיינו, ואין שם היום יום הולדת. היום יום הולדת. למה יום יום הולדת? כי זה הסיפור של ליל הסדר. מה זה ליל הסדר? ליל הסדר זה בעצם ליל הולדת. כך מופיע בתנ״ך, בספר יחזקאל, בלילה הזה נולדה תינוקת חדשה בעולם. ואז מתחילה פרשה חדשה. חיים חדשים יוצאים לעולם. וזה בעצם הסיפור של ליל הסדר. ליל הסדר זה ליל הלידה של עם ישראל כעם. למה זה כל כך חשוב? סיפור קצר. יום אחד אני עולה לרכבת הקלה בגבעת התחמושת בירושלים, שם את האוטו, עולה לרכבת, נוסע למרכז העיר. יחד איתי, במקביל אליי, עולה עורך דין תל אביבי. עורך דין כזה, אם כבר הלבוש והעניבה, מוכן לקרב. יושב לידי, לא סופר אותי ממילימטר. עם התיק, אני ככה רואה את המסמכים ככה בזווית העין, עורך דין תל אביבי. ואז עולה לרכבת אישה עם תינוקת. תינוקת תנה חמודה. הבן אדם שעד עכשיו כמעט שם כפפות כדי שלא בטעות ייגע בעמך, הבן אדם איבד את זה לגמרי. כולי לי עושה קולות מוזרים לתינוק, רק שתחייך אליו. בסוף הוציאה לו איזה חצי עבית, הבן אדם מאושר, זהו, לא אכפת לו, יזכה במשפט, יפסיד, העיקר שכיחה אליו. מה יש בזה? מה יש בתינוקות שעושים לנו את זה? שמוציאים אותנו משפיותנו? אני חושב שמסתכלים על תינוק, על תינוקת, רואים שני דברים. רואים מצד אחד את כל הפוטנציאל. כאילו, הכי בן אדם, אותך, אותך, אותי, ועושים כזה קובץ זיפ, וקבצים אותנו ל... אבל בעצם זה בן אדם שלם עם הכל, אבל לקראת. פוטנציאל מטורף. הדבר השני, אנחנו מסתכלים על תינוקת, על תינוק, אנחנו רואים את עצמנו פעם. כשהיינו תמימים, תיאורים, נקיים, בלי ציניות, בלי תחמנות, נקי כזה. וזה באמת הסיפור של ליל הסדר. ליל הסדר בעצם לוקח אותנו חזרה אל המקום הזה של התינוקת, ושואל את השאלה, השאלה המאוד מאוד חשובה בעיניי, על שני החלקים שלה. א', כמה גדלנו? כמה מהפוטנציאל הזה, מהכישורים שיש בנו, מהיכולות, מהטוב, מהאיכות, כמה מזה הוצאנו לעולם? כמה מזה כבר גילינו בחיים שלנו? ושאלה לא פחות חשובה, היא האם בתוך כל התהליך הזה של להתפתח, וכמו כזה חמץ, שתופח ותופח ותופח, וזה חשוב, אנחנו רוצים להתקדם, אבל האם לא בעצם איבדנו משהו שם ברקע? את התמימות, את התואר, את הימים האלה של פעם. לשאול את עצמנו ביחסי אנוש שלנו, במשפחה, בחברה, ביחידה, איפה אני עדיין שומרת, משמרת משהו על התום הזה, הטהרה הזאת. אולי הדבר הזה אפילו מגולם במצות. אני כל פעם מגיע למצה בפסח, אלא אם כן יש לכם מצות כאלה איכותיות, עבודת יד, בדרך כלל מצות זה חתיכת דיקט, עם מרקם של דיקט וטעם של קרטון. מה רוצים מאיתנו? אבל מה זה מצה? זה בדיוק כמו חמץ, קמח עם מים. רק שבחמץ זה תופח ותופח. אבל רגע אחד אנחנו עוצרים, אוכלים את המצה ואומרים לעצמנו, איפה אני בראשוני, עוד לפני שזה יתנפח, הגיע הזמן לעשות סדר בסדר. זה לקחת את כל הדבר הגדול הזה, והמאוד מאוד חברתי ומשפחתי, ולשים את האצבע על הנקודה הזו, שהיא מצד אחד מאוד מאוד תומכת ביכולת שלנו לתרום ולהתפתח ולקדם את העולם ואת החברה ואת המדינה ואת עצמנו, אבל מצד שני, נחזור לנקודה הזאת, המצתית, המאוד מאוד ראשונית, של האני הטהור והנקי שלנו. ביום ההולדת, לתת גם לו את המקום שלו. חג שמח. We'll be right back.